שלום לכם חברים, אני נמצא במקום שנקרא גג הארץ, מקום גבוה מאוד, ופה מישהו הוריד, אמרו שהפריע פה לדרך, זה עץ אורן, עץ אלון, סליחה, עץ אלון. טוב, הזדמנה לי הזדמנות, מישהו הביא לי לבדיקה מסור חרב, מסור חרב של מקיטה. הבטריה זה 5 וולט, 5 אמפר, סליחה, 18 וולט, ואני אנסה לחתוך איתו. חבר'ה, חותך יפה מאוד. חותך ממש יפה. זה החיתוך של מסור החרב. אני אומר לכם שיש לי מסור חרב שהוא על חשמל. הוא בטוח יותר עצמתי מזה. אבל... אני צריך את זה, אתם יודעים למה? אני בונה עכשיו מחרטה ואני מחפש כל מיני סוגי עץ, ואלון זה עץ כבד מאוד. החתיכה הזאת לא נראה לי שתתאים לי, היא קצת עקומה. אני אחפש חתיכה אחרת, אולי יותר עבה. טוב, אני רואה שהחתיכות עבות קבורות, אני לא מתכוון להתאמץ. אם במקרה יצא לי לעבור עם הטרקטור, אני אשלוף לי חתיכה, אקח אותה מהטרקטור ואני אחתוך. זה כבד מאוד, ממש עץ עבה יחסית. פה זה 15 סנטים עובי לפחות. בכל מקרה, חתכתי פה שתי חתיכות. שתי חתיכות הן קטנות, ניקח אותם הביתה ונראה שנסיים עם המחרטה. יום טוב לכם.